Okay, that was great, but if you boys ever do that again, we're going... All right. ועכשיו כבר יש לנו אורח איתנו. דודי? אהלן חברים, מה שלומכם? אהלן, מה שלומך? מצוין, כן, אנחנו, אתה מתארח אצלנו בתוכנית על צ'אק ברי, כיוון ש... בוא נתחיל מזה שיש לך חוויה אישית איתו, שזה משהו שלנו פה אין, אולי לחוף יש משהו אותה לספר, אבל גם לא נראה לי. אבל הייתי רוצה קצת, האמת הייתי רוצה שקצת תספר לנו מי אתה, כי אתה בן אדם די מטורף, מבחינת העשייה שלך. האמת שאני עוסק בתרבות מוזיקה ישראלית ולועזית. זה פרויקט שיזמתי מטעם עצמי של לראיין אמנים ותיקים בעיקר, ולתעד את סיפורם, לכתוב עליהם וכל זה, להאיר זרקור עליהם. וככה גם הגעתי לצ'אק ברי, כי אני אישית מאוד צרוף על הרוק אנד רול של שנות ה-50 וה-60, אתם יודעים, אלוויס, קליף ריצ'רד, כל זה. וצ'אק ברי היה אליל בשבילי בשנות נעוריי, ותמיד חלמתי לדבר איתו, לעשות איתו רעיון. אז אמרתי, אני חייב לעשות את זה. אז קודם כל, מה עושים במצב כזה? איך מגיעים לבן אדם כזה? אוקיי, זו השאלה. אז קודם כל, אתה מתחיל לחפור אחריו בכל אתר אינטרנט, אנשי קשר, קרובי משפחה, דברים כאלה. בסוף מצאתי את אחד המנהלים שלו, בובי אחד, וכתבתי לו באנגלית שאני עיתונאי מישראל וכל זה, ושאני רוצה לראיין אותו ליום הולדתו ה-90, שזה היה לפני 3 חודשים בערך, 4 חודשים. והאמת שהוא זרם איתי, והייתה שיחה קצרה, אני מודה, 5 דקות בערך, אבל בשבילי הייתה כאילו, התרגשתי כמו ילד שקיבל רק עכשיו תקליט ראשון. בטוח. צ'אק ברי. איך הייתה באמת התחושה ממנו? כאילו, שיחה קצרה וזה, אבל אם זאת... בן אדם היה מאוד, מאוד מצחיק, מאוד שנול. כמו השירים שלו בערך. כן, בדיוק. הוא היה כזה חבר'ה מני כזה, בלי מניירות של כוכב, שקצר וזה. ורק המשפטים מצחיקים, כאילו, שאלתי אותו, חגגת 90, אמרת שתגיע לגיל הזה, אז מה הוא אומר לי? האמת שזה שהגעתי לגיל 40 היה בשבילי נס, אז התחלתי הרווחתי 50 שנות בונוס, אתם מבינים? הלו כזה חוש בדיחות עצמיות כאלה. כן. והוא מעולם לא תפס את עצמו כסטאר גדול, כמו שכולם תפסו ממנו, כאגדה. הוא פשוט אהב לעשות את המוזיקה שלו, כפי שהוא רואה אותה, וזה שהקהל אוהב את זה, זה היה לו כבוד ענק, אבל כששאלתי אותו, איך זה להיות אגדה חיה, כאילו? אוקיי. אז הוא אומר, מעולם הוא לא התעמק במשמעות שעומדת מאחורי המוזיקה שלו. הוא אומר, זה קצב שהוא נולד איתו, ופשוט היה חייב להוציא אותו החוצה, בקהל. הוא דיבר קצת על איך הוא חווה את זה באמת ביום יום, או שבכלל, כלומר, אי אפשר להגיד שהוא לא חי, הוא לא חווה את זה. הוא חווה את זה, ברור. הוא הופיע עד יומו האחרון, אתה יודע, מעטים האנשים שבגיל כזה, גיל 90 מופיעים. נכון. כמובן שזה לא היה אותו דבר כמו בגיל 20 או 40, אבל עדיין. עצם זה שבן אדם עמד על במה, היה חי את הבמה. הוא אמר, ברגע שאני אפסיק לנגן, אני לא יודע איך אמשיך לחיות. זה מה שהוא אמר לי. טוב, תפסת אותו שם ברגע. הוא גם עמד להוציא אלבום. כן. טוב, תפסת אותו ממש גם ברגע האחרון שם, אז בכלל... זה לא היה תוכנן, אתה יודע. זה קרה לי כמה פעמים בארץ. לא, כן, רגע, לא תכננת, לא עולה לו את הדבר הזה, זה לא בגללך? תשמע, יצא לי בשנה האחרונה לראיין לא מעט אנשים לבנים ותיקים, ברצינות עכשיו, זמן קצר אחרי זה הם נפטרו, ולא להם תעוד. כאילו, אתה לא עושה את זה במכוון מן הסתם, אבל זה עושה ככה, ואז אתה, כאילו, מצד אחד אתה גאה בזה שיצא לך לתאר את הבן אדם, מישהו הלך בלי תעוד. כן. אוקיי. רצינו לשאול אותך, באמת אמרה קרן פה שיש לך, אתה גם אמרת על עצמך שיש לך רקע בחקר של מוזיקה ישראלית, שזה נושא שאתה מאוד חי. עכשיו השאלה המתבקשת היא, כולנו יודעים שיש השפעה לצ'אק ברי על המוזיקה הישראלית באיזושהי צורה, כן? כלומר, בן אדם הביא את הרוק אנד רול למקומות חדשים. השאלה אם יש לך איזה, אתה רואה איזושהי השפעה ישירה, דוגמאות לאמנים שממש היו ממשיכי דרך ישירים
ש... מה, גרי אקשטיין, גרי אקשטיין, הקליט את ג'וני בי גוד. אתה רואה את ג'וני בי גוד והנהלה למשל. כן. בעברית. אז בוא נגיד שכל האמנים של להקות הקצב בעיקר, של שנות ה-60, האריות, הנסיכים, הצ'רצ'ילים, כולם גדלו על צ'אק ברי, על הנגינת גיטרה שלו יותר נכון. זה היה שדאוז של קליף ריצ'רד וצ'אק ברי. כי צ'אק ברי הביא את הרוק אנד רול המתקדם, הוא הקדים את זמנו הרי, גם בארצות הברית. כן. והרבה מהלהקות, גם ביצעו את השירים שלו בכל ההופעותיהם, כאילו, אני מדבר על הישראלים, כן? וגם לקחו ממנו את הטכניקה של להתפרע על הבמה. למשל, אני תמיד אומר ליהודה קסר, שלדעתי הוא צ'אק ברי הישראלי, למה? ראית את הגיטרה האדומה שלו, רבע נפח. אוקיי. כאילו, אז הוא גם מושפע מהרוק אנד רול, על אף שהוא מנגן ים תיכוני. אבל הוא לא, הוא לא שר עם ליריקה, יהודה קיסר, הוא יותר נגן. הוא לא שר, אנחנו מדברים על מוזיקה, כן, אבל צ'אק ברי, לדעתי, היה יותר נגן מאשר זמר. לא היה לו קול מי יודע מה, את יודעת, הוא לא היה אלוויס פרסלי או משהו כזה. הוא לא היה ג'סטין ביבר. אבל הקסם שלו היה שהוא ידע לנגן את המוזיקה שהוא שר. ומעטים יכולים לעשות את זה, צ'אק ברי הצליח לעשות את זה. אז לדעתי גרי אקשטיין, והמשך לשאלתך, הוא למשל הוקמה לצ'אק ברי. אוקיי, מעניין. יצחק קלפטר אולי. יצחק קלפטר, וואלה. אתה יכול להסביר את זה, איך זה שיש אובססיה עליו, לצורך העניין, רולינג סטונס והביטלס עשו הרבה קאברים לשירים שלו. יש לך הסבר לזה, לאיך זה שאמן כמו צ'אק ברי יש לכל כך הרבה להקות, לכל כך הרבה אמנים, אובססיה לעשות קאברים לשירים שלו? כן, כי דבר ראשון, כולם אפילו הקליטו אלבומים שלו וכל זה, פשוט הם אהבו את הקטע שהבן אדם הוא סינגר סונגרייטר. בזמנו, חוץ מבאדי אולי, לא היה סינגר סונגרייטרים ברוק אנד רול. הוא היה אחד הראשונים. הוא, ליטל ריצ'רד ובאדי אולי. וזה, נגיד, כל הרוקרים היו רק שרו שירים שכתבו בשבילם. וברי הביא גם את השנינות, גם את ההומור, וגם היה מאוד רציני בנגינה. כאילו, הביא את המקצועיות בשיא הפרפקציוניזם, עם ליריקה גאונית ומלודיה שלא הושמעו עד אז. אז הם נערים, מרדנים, אפשר להגיד במרכאות, הם ספגו את המוזיקה הזאת של צ'אק ברי, וזה נתן להם את הבסיס ליצירות שלהם. אז הם הרגישו תמיד חובה כאילו להודות לו. וזה הם כולם עשו לו קאברים. הנה, הביץ' בויז לקחו את סוויט ליטל סיקסטין ועשו מזה סופן USA, שזה גאוני. זה ללהיט מקום ראשון. כן. כולם הושפעו ממנו. יש לומר שיש שיאמרו שלא לא לקחו את זה באופן ישיר, באופן הגון, אבל כן. כן, בסדר, לא היו מקפידים בזה. כן, למרות שגם אנחנו רגילים להרכבים שעושים קאברים, אבל באמת במסות שעשו זה משהו, זה משהו באמת אחר. טוב, עכשיו שאלה, טוב, שאלה שאנחנו תמיד שנשמח לשאול זה, אתה זוכר איפה, מתי התחלת להתעניין בצ'אק ברי, או מה איזשהו מפגש ראשון שלך איתו? כן, בטח, כשהייתי בוא נגיד, כיתה A, בן 10, 11. בן כמה אתה היום? אז היום אני 30. אוקיי. אז לפני 20 שנה בערך, שזה ממש כאילו תקופה שהוא אפילו לא היה... נמשכתי ממש, שבו, נמשכתי ממש לדיסקים. אתם יודעים, אז דיסקים היו נקנים, לא, זה לפני שהיה לי תקליטים אפילו. למרות שזה קרונולוגית לא אמור להיות ככה, אבל... אנחנו מכירים את זה, אנחנו גם משם. אנחנו בגיל שלך. כן, אז בקיצור, אז הדיסק הראשון שקניתי היה אלוויס, בסדר, חשף לי את הרוק אנד רול, ואז אמרתי, אני חייב לקנות עוד רוק אנד רול, זה מה שמשך אותי, לא בקסטריט בויז, לא בריטני, רק מה שמשך אותי זה הרוק אנד רול של שנות ה-50. וברי היה הדיסק השני שקניתי, קניתי את האוסף עם כל הלהיטים הגדולים שלו, וטאו רקורד, זיכרונה לברכה נראה לי. כן, זיכרונם לברכה. ונגנבתי כששמעתי את צוני ביגוד, את רול אובר בטובן. אמרתי, מה זה? מה זה הדבר הזה? כאילו, איזה קצב, איזה רוק אנד רול. בחיים לא שמעתי דבר כזה. זה היה אחד הכירויות הראשונות שלי בכלל עם המוזיקה הזאת שנקראת רוק. וצ'אק ברי זה דרך הכי נפלאה לדעת את זה. אני זוכר שרציתי ללמוד גיטרה, ואמרתי למורה שלי, אני חייב לנגן את ג'וני ביגוד, את הפתיח. אני לא ידעתי בכלל לנגן.
לימד אותי שנה שלמה את זה, וסוף צחתי רק רבע, ואז רבע זה גם טוב, זה עדיף על כלום. כן, אבל ברי זה ברי. עכשיו, טוב, יש שאלה נוספת שאני רוצה לשאול, שהיא טיפה פחות נעימה לגבי צ'אק ברי, אבל זו שאלה שצריכה להישאל. הבחור הזה קיבל הערכה מקיר לקיר, הוא נכנס במחזור הראשון של חל התהילה, קוראים לו אבי הרוקנרול, או אחד מעברת הרוקנרול, או... הפיוניר של הרוקנרול. הבחור, עם זאת, עם המקום המאוד מכובד שהוא מקבל בתרבות שלנו. יש לך בכלא? ישב בכלא, ניסה, יש סיפור שהוא ניסה, ישב בכלא על סחר בבת 14, עשה שוד מזוין, אחר כך סיפור שאלים מיסים, כלומר, איך זה מתקבל, איך זה מסתדר? מה, זה רוקנרול, לא? זה רוקנרול, כן, אבל... כאילו, זה בגלל ש... בוא נגיד שיותר הלכו את המוזיקה שלו מאשר שהתייחסו לצ'אק ברי האדם. צ'אק ברי האדם לא מעניין את הקהל. שמעניין את הקהל זה צ'אק ברי, המוזיקה שלו, וגם בזמנו היו פחות שמרנים כמו היום. היום, אתה יודע, היום על דבר כזה הבן אדם גומר את הקריירה. בשנות ה-50, 60, התקשורת הייתה יותר איטית, פחות התעסקו בצהוב, יותר התעסקו ב... למרות שאנחנו מדברים על השנים שהם היו גזענים. כן, בדיוק. ועל ג'רי לי לואיס גם, שיש לו... אבל, אתם מדברים על... בוא נגיד שהוא בא בדיוק לקראת סוף הגזענות שהשפיע על המוזיקה. כי תכלס מי שהזניק אותו שוב, אחרי שהוא חזר מהכלא נגיד, והמוזיקה שלו כבר לא הייתה פופולרית כל כך, כי באו ביטלס וכל אלה, אז אלה, הלהקות האלה, הלבנות דווקא והאיטים, הלבנים דווקא הם אלה שנתנו לו את הבמה, ולא השחורים. וזה, זהו, וזה בדיוק מה שמעניין פה לדעתי, כי דווקא התנועה ההיפית, שהיא עם כל הערכים שלה, מצד אחד, קבלת אליה בתור איזשהו נושא דגל, את צ'אק ברי עם המוזיקה שלו, ופה אני חושב שיש פה נושא מאוד מעניין. כן, זהו, זה... בכלל, כל העניין הזה שצ'אק ברי הוא מעניין. נגיד גם ג'יימס בראון היה ישב בכלא, ואף אחד לא זוכר לו את זה, אתה מבין? כן. מתעלמים מהדברים האלה. ריצ'ארט היה מכור לסמים, מישהו זוכר לו את זה? אף אחד לא זוכר. זה היה נקודה, זה הם כולם היו, זה היה נקודה לחיוב כבר. אבל כן, אני מסכים איתך לך. זה כאילו, התמקדו יותר הסוף רק בין המוזיקה לבין הבן אדם. כן, טוב. אז זה באמת נושא שאותי העסיק, כשעכשיו לקראת התוכנית הזאת, שאלה ששאלתי את עצמי מספר פעמים. חופי עוד... משהו שאנחנו רוצים לנצל את נוכחותו של דודי כאן, לשאול, בכל זאת יש לנו כאן. יש הרבה שאלות לשאול את דודי, הוא אנציקלופדיה מהלכת, שווה לעקוב אחריך בפייסבוק, הפוסטים שאתה מעלה מדהימים. מדהימים, שווה לעקוב אחרי דודי, ואתה משדר ב-103 אחרינו, נכון? ברשת ג' מרשת ג' משעה 8 עד... 10. כל הכבוד. הנה, מישהו פה מאזין לך, ישר קפץ ואמר לנו עד איזה שעה אתה מאזין. אז תודה רבה, דודי. תודה לכם, חברים. תודה. המון כיף בתוכנית. תודה רבה. ממש תודה, וכן, נשתמע. נשתמע. ביי. אוקיי, תודה.